הרביעי בין הקבוצות העונה, שניים בליגה, עוד אחד בגביע הטוטו בליגה. קאבה, פוליץ' וגנטוס, שני השחקנים באגפים זה ספוקלד מצד אחד ודוסו מצד שני בקישור, וחוטבה ישחקו בה כמגינים, שני הבלמים שפינדל הופר וברדיה, בקישור יש לנו את מאיר, את בועטנג ואת הניס. רק הופעה אחת יש לו העונה, 90 דקות, ולצידן עוד 26 הופעות כמחליף על הספסל. היום סכנין תזדקק. אבו דוסו עם ההגבהה, והנה הנגיחה שמוצאת את העמוד. ניקולאו דומיטרו מגיע ראשון אל הכדור המוגבה. כדור חד, רק נגע בכדור והכדור הלך כמו טיל לקורה. סל גדול, לא פחות משישה שחקנים באדום של סכנין בתוך הרחבה. הנה הכדור עולה בעיטה אל השער, כן, של דור חוגי שהגיע בינואר. הכדור שלו כמעט מפתיע את ינקו. קרן חוגי מגביה, והנגיחה של יאב גנאים גבוה. יש כאן עבירה. קובי רפואה, קובי רפואה אני אומר, שלומי אזולאי לא מאמין שהשריקה היא נגדו. שלמה, אתה מדבר, ובצדק, על כך שבואטנג בירידה משמעותית, ועדיין מדובר באדם שבאמת אחראי, מעורב ישירות בשליש משערי הקבוצה העונה. ספורסלייד מגביה, והנגיחה החוצה. פגע, לא מספיק טוב. עכשיו תורו של קוסטה לקבל צהוב. שוב על פגיעת ראש בזמן ההתרוממות לכדור, פוגע שם בגנאים. רוצה עכשיו את חילף, קוסטה לידו, חילף, עכשיו קוסטה, מצב קשה, קוסטה מנסה לסדר לעצמו מצב בעיטה, זה חוזר לחילף, וזה ברשת! רמי. כמה מקרי! המתוק, בני ריינה אחת, סכנין אפס, והמחליף הטרי באחת הנגיעות הראשונות שלו בכדור, לואי חילף. מה שמדהים, מה שמדהים, 1-0 ריינה, בניגוד לכל מה שהיה במשחק, סכנין טובה יותר, סכנין שנגד יותר במשחק בדרך חילה, עם רגע כניסתו למגרש עושה פה את ה-1-0. אוי אוי אוי, מימר, זה לא מזל, זה סופר מזל, זה גם שער מוזניקי כזה, אתה יודע, זה לא, לא תגיד זה שער, אני יודע, זה במקרה, אתה יודע. זה שער שני העונה של חילף, השער הקודם שלו היה שער ניצחון אולטרה דרמטי בתוספת הזמן מול ביתר ירושלים בבלום. סיום המחצית הראשונה כאן בסכנין, בני ריינה אחת, סכנין אפס, רגע קטן גדול של לואי חילף. באחת הנגיעות הראשונות שלו כמחליף, נכנס ממש דקה לפני בחלק הקדמי, וכמובן דומיטרו. מחצית שנייה יוצאת כאן לדרך בדוחה, ריינה ביתרון 1-0. יגאל, עדכן אותנו מה היה במהלך ההפסקה בשתי הקדמי. נשארו שחקנים מההתקפה, נשארו גם חוגי. או, איזו טעות שם של ברדע, ועכשיו חוגי משאיר את ההזדמנות של סכנין, החמצת ענק של מלמד. דור חוגי מסדר למלמד, מצב אידיאלי לכיבוש, שמגיע קר אל המצב הזה, טעות של ברדע, מזל גדול. וואו, איזו החמצה של מלמד, מזל גדול לריינה. איזה מצב אדיר היה כאן לסכנין עם פתיחת המחצית. אבל הנה היא ממשיכה לתקוף עם אבו דוסו, שעובר אחד, ועובר, ומוכשל פנדל סכנין. אריסט
מכשיל את אבו דוסו. בואו נראה את המהלך, כאן הוא עובר אחד, וכאן פנדל ברור. איזה שאלה, תמיד זה שחקן זר, שוברה מאוד בחצי הראשון הים. פעמיים קיבלה סכנין פנדלים מהעונה. אחד כבשה, אחד החמיצה. פלומה מול ינקו, האירוע עדיין נבדק, יש אישור, ועכשיו פלומה על מנת להחזיר את סכנין למשחק. אחת אחת. חמש דקות בתוך המחצית השנייה, וסכנין חוזרת. פרדי פלומה עם פנדל מדויק. עושה כאן שוויון. שער ראשון לפרדי פלומה במדי בני סכנין. פוליץ' רואה כאן צהוב, פוגע בקוסטה. חוטבה עושה שם את הדאבל פאס, דוסו סוגר טוב, חוטבה בנחיתה, דורך שם על דוסו. צהוב שלישי לחובת שחקן ריינה. בריג מוסמך הלילה, ייכנסו מיד בריינה, בינתיים גיא מלמד מקבל שם צהוב. מי השחקן המצטיין שעשה את זה טוב יותר? השתתפו בפעילות ותוכלו לזכות בפרס מתנת. בתחרות הבשר העולמית נמצא, סטייק האנגוס של שופרסל הוא הטוב בעולם. שופרסל, הכל. חפק, תודה רבה. חטיפת הכדור של חילף, והוא מוכשל על ידי קיאל שירה כאן צהוב. צהוב שלישי לחובת שחקן של בני סכנין. חילוף שחקן לשחקן באותה עמדה, במרכז המגרש. שחקן יביא קצת אנרגיות חדשות. גוסטבו מרמנטיני מקביע, וברדע היה שם לבד. כל שחקני סכנין מתגוננים באופן טבעי אל מול הכדור החופשי הזה שעולה. הנגיחה של ברדע, הנה איום אל המסגרת, קדיל לוקח כדור שהצחקה. פוליץ' שער! הכדור נכנס, איך הכדור נכנס בפינה הזאת? שער! סכנין! פוליץ' מייצר כאן את המהפך בדקה ה-84 כשלכולם ברור לנצח, אז מגיע השער. פוליץ' נוגח, זהו שער עצמי של אוסמה חלילה, שלמה. זהו שער עצמי של אוסמה חלילה. הוא הולך שם לעזור להגנה, הוא עזר, אתה מבין? איך הוא עומד שם, הכדור נוגע לו בחזה? בכתף יותר נכון, ומהכתף חודר פנימה. קבל את השער הזה ממצב נייח. זה כמו ממצב נייח, זה לא נייח היה, אבל אתה יודע, זה כמו נייח. ניתן קרן. נייח לגמרי. כן. כרטיס צהוב לעמית מאיר. שפנדל אופר מקביעה. והנה הניסיון של עבד, נבלם אצל פוליץ'. לא הייתה שם יד. עוד ניסיון. הנה, ניסיון הראשון של חוגי בעברית לשעה. אמת? עוד הגבה אל הרחבה. זו ההזדמנות לשוויון! וקדיל! מציל את סכנין! איזה הצלה. מצב נהדר! נחזיר לריינה על השער העצמי. קנדיל מונע כאן את השוויון של ריינה. עוד הנה הכדור עולה, וקנדיל עודף, ויש שם נגיעת יד. יש פנדל! איזו דרמה! פנדל ריינה בדקה
94! וואו! יכול גם להציל את השער הזה עכשיו מהביתה טינצ'ין. בואו נראה. כל הלחץ על לוקאס קוסטה, ההונגרי של ריינה, בשביל השוויון. קוסטה אל הרשת! 2-2, אולטרה דרמטי, כאן בתוכה. 2-2, שצריך להגיד שלמה, עושה צדק עם ריינה, כי הגיע לנקודה. איזה שאלה. המשחק מסתיים, שלמה. 2-2, זאת תוצאת הסיום כאן, עם הסיומת הכי דרמטית שיכולה להיות בדקה 85, שער עצמי של אוסמה חלאיד, של שוקרני, וקוסטה עם שער שישי בשבעה משחקים, עושה כאן 2-2, אין דרמטי מזה, ריינה לא מפסידה.